שלו, אין היה ברכות שין ג'. מה שין ג'? אמר הועיל, והיא תביא לי ניסה והיקרא, כיוון שנעשה לי נס בפסוק הזה, דרשין אני אדרוש. איזה פסוק? לך השם הגדולה והגבורה והתפארת וכו' וכו'. כשהוא אמר את הפסוק הזה בגויים, ביחס גם לגויים וכן הלאה, סיפור הרבה. אז אני אדרוש את הפסוק הזה, לך השם הגדולה והגבורה והתפארת מנצח וכל ככל בשמיים, שזה פסוק שמקיף עולמים, מקיף את הכוחות הגדולים הרחבים של ריבונו שלו, גדולה, גבורה, תפארת, נצח, עוד הרבה כוחות. ריבונו שלם הוא מעל העולמים, אבל הוא מתגלה בעולמים. איך הוא מתגלה? בגדולה, גבורה, תפארת, נצח. אומר הרב, הנס יש לו ערך מצורף אל הדרש. כלומר, הוא אמר, אני אדרוש את הפסוק הזה, אני אגיד דרשה. דרשה זה הרחבה רוחנית, זה לא עצם הפסוק, אלא זה תוספת עליונה על הפשט. כי באמת יש שאלה, למה לדרוש את הפסוק? שיסביר את הפסוק לגופו, לא דרש, אלא שהנס יש לו ערך מצורף אל הדרש, יש שייכות לנס לדרש. נס עוזר לי להבין מה זה דרש. איך? כאשר נדע ממאורע הנס, איך ההשגחה האלוקית מדויקת מראש מקדם, שהרי אין שינוי רצון לפני אדון כל המעשים, אם כן החוכמה העליונה מאז מקדם כבר הוכנה באין מחסור להשלים כל הדרוש לטובתו הגשמית והרוחנית של אדם בכל האופנים המשתנים עליו, והוכנו סיבות מפליאות להוציא כל דבר בעיתו וכו'. כמו שהנס הוא כביכול תוספת על הטבע, בלבול הטבע, אבל באמת זה לא ככה, הוא שייך לסדר הנהגה אלוקית. אותו דבר הדרש, הוא שייך לתורה, זה לא סרח העודף, דבר לא אמיתי, זה דבר אמיתי. אבל פי שהוא נראה לא קשור, אז זה אותו דבר.
הנס לעומת הטבע, הדרש לעומת הפשט. עכשיו נחזור לנס. איך ההשגחה האלוקית מדויקת מראש מקדם? ואם צריך, ריבונו שלום עושה נס. אין לקדוש ברוך הוא הגבלה בהשגחה האלוקית. על פי רוב ההשגחה האלוקית היא בטבע, אבל אם צריך, היא בנס. ומראש מקדם, הקדוש ברוך הוא החליט שבמצבים מסוימים הוא יעשה נס. כי לכאורה יש קושיה. הוא מזכיר בהמשך, אין שינוי רצון לפני אדוני כל המעשים. יש שתי קושיות על הנס. שינוי הטבע ושינוי הרצון. איך אפשר לשנות את הטבע? כי אם אתה משנה את הטבע, זה כבר לא טבע. טבע זה קביעות, זה חוקים, זה אחיזת הסיבות במסובבים. אז איך יכול להיות נס? אז אין טבע. ויש שינוי, זה קושיית שינוי הטבע. ויש קושיית שינוי הרצון. השם רצה שיהיה ככה, ופתאום הוא רוצה דבר אחר. אז זה לא יכול להיות. אדם הוא לא יציב, אז הוא משנה את רצונו. רציתי, החלטתי, שאני לא... יצר הרע, טוב בעצם, אני מחליט אחר. שינוי הרצון. או להפר, החליט לעשות רע, התגבר, עשה את שוב. אבל אצל הקדוש ברוך הוא יש שינוי הרצון. לכן, זה קושיה גדולה על הנס. זה נראה מבטל את הטבע, נראה מבטל את הרצון. אבל זה לא כך. כי מראש מקדם ריבונו של עולם החליט שיהיו ניסים. הוא החליט שהעולם יתנהג על פי הטבע, וגם החליט שיתנהג על פי ניסים. ולכן אין פה שינוי רצון. וגם אין פה שינוי טבע. כי יש, כי הטבע כולל את הנס. או אפשר לומר אחרת, לנסח כמו המהר"ל בספר גבורות השם הקדמה שנייה. יש סדר לניסים. הטבע יש סדר, ולנס יש סדר. זה אני מנסה לקלוט ברדיו, אני לא קולט, תעבור מ-AM ל-FM, עובר, קולט, נס. זה לא נס. המכשיר מתוכנן מראש. על פי רוב זה בסדר, AM לפעמים, FM. אז יש סדר AM, יש סדר FM, יש סדר טבע, יש סדר. מתי הקדוש ברוך הוא מנהיג ונס, ומתי בטבע אנחנו לא יודעים. אבל הנהגתו של הקדוש ברוך הוא מורכבת, טבע ונס. למשל, מתן תורה זה נס. התורה היא נס. אולי לא ייתן תורה, אלא ייתן לנו להתפתח שכלית, מוסרית, עד שנגיע לתורה. לא נגיד.
נגיע לחלק. זה נקרא דרך ארץ קדמה לתורה. אבל אחר כך יש תורה. לא, לא נגיע. זה חייב להינתן מעבר ליכולת האנושית. זה נס. לפעמים טבע, לפעמים נס, לפעמים טבע ונס. לפעמים בהדרגה, לאט לאט, לפעמים דילוג. דילוגים היסטוריים. כמו הקמת המדינה, זה מין דילוג. דבר מופלא, שלא אפשר לגלל. לפעמים טבע, סדר, הדרגה, לפעמים דילוג וגם עם מורבב. דילוג, הכל שייך לסדר הנגלות. יש בצהל הוראות, יש מחסן, מלחמה. מחסן חירום. שיניתם דעתכם? לא. מראש. מחסן חירום. מחסן חירום. הוראות חירום. בשעת מלחמה. זה לא אותו סדר. נקווה שלא נצטרך, אני מלחמות, יש מלחמות. יש הוראות חירום. הכל מתוכנן. יש לנו פצצה גרעינית, כן? אז למה לא משתמשים? זה לא ליום יום. זה לחירום. מה חירום למשל? מלחמת ששת הימים. מלחמת יום הכיפור. הכנו צצות גרעיניות. הכנו טילים עם צצות גרעיניות. כי המצב נעשה משובח. בסוף לא היינו צריכים. לא, כל חשב. אבל הכנו. איך אתה יודע שהכנו? מדינת העולם. יש שם חלליות ביון. ראו שהכנו. האמריקאים ראו, הרוסים ראו. הרוסים קידמו ספינות עם טילים גרעיניים. האמריקאים ראו לרוסים, סטופ. ידעו. אבל בי שאנחנו מסתירים את זה. אף פעם לא תשמע. פוליטיקאי, איש צבא אומר, יש לנו. אם אתה מסתכל בוויקיפדיה בעברית, אין. ויקיפדיה בלועזית, יש. יש לנו. כל פעם שואלים, יש לכם צוצות גרעיניות? זה גרעינים לשבת? לא, לא. צוצות גרעיניות. לא, מה זה? אין לנו. אבל ב... מצפה רמון יש לכם. לא, לא, לא. שם, זה ישיבה תיכונית. שבע מאות טילים יריחו שתיים, 300 טילים יריחו שלוש. יריחו שלוש, 2,000 קילומטר טווח. זה לא ישיבה תיכונית. ספר ישיבה גבוהה. ישיבת הסדר. יש. אבל זה לא יום יום. זה שלא נצטרך. אז הקדוש ברוך הוא. יש לו השגחה אלוקית מדויקת. מה שאפשר לפתור בטבע, הוא פותר בטבע. מה שאפשר בטבע, בנס.
ולפעמים גם דבר שאפשר לפתור בטבע הוא פותר בנס. למה? להוסיף לנו כבוד או משהו. אנחנו לא יודעים את החשבונות, אבל ההשגחה היא מדויקת. אם כן, כאשר נדע ממאורע הנס, איך השגחה אלוקית מדויקת, מראש מקדם, שהרי אין שינוי או רצון לפני אדון כל המעשים. אז זה לא שהוא עשה חוקי טבע ואחר כך הוא אומר, איי, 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 תקלה. חוקי הטבע לא מספיקים. נוסיף איזה נס. לא. מתוכנן מראש. אם כן, החוכמה העליונה מאז מקדם כבר הוכנה ואין מחסור להשלים כל הדרוש לטובתו הגשמית והרוחנית של האדם בכל האופנים המשתנים עליו. כאשר ריבונו שלם ברא את האדם, ולפני שהוא ברא את האדם הוא הכין כל מה שנזכר לטובתו הגשמית והרוחנית בתורה שבכתב ושבעל פה. למשל, הוא הכין כל מה שצריך כדי לענות בכל השאלות הרוחניות, המוסריות, המדיניות של האדם. הכין את הכל. והוכנו סיבות מפליאות להוציא כל דבר ביתו. יש עת למתן תורה, יש עת למשנה, יש עת לגמרא, יש עת לרמב״ם. כל דבר בעיתו מה טוב. וכשהגיע הזמן שיכתב ספר הרמב״ם, נולד הרמב״ם. לא לפני כן, לא אחר. נולד הרמב״ם עם הכישרונות הרוחניים, הקדושתיים, העילאיים, לכתוב את הספר. שזה הזמן של דבר, מה שמביא סיבות. גם סיבות רעות. צריך להחליף את בית המקדש, הביא נבוכדנצר. טיטוס. הוכנו סיבות מפליאות. להוציא כל דבר ביתו. ואנו רואים זאת בדייקנות בולטת מהתוצאות הטובות של הניסיון. הטבע הוא איתי. לפעמים קשה לראות. נו, מה יהיה? מה יהיה? חכה, חכה. כמה זמן חכה? 100 שנה, 200. אבל הנס, למיד. ההשגחה האלוקית בולטת בנס. אבל יש השגחה אלוקית בכל דבר. אין אדם נוקף אצבעו למטה, נתקע באצבע, כואב לו, אלא אם כן מכריזים עליו אימן. 4 דברים אדם חייב להודות. יוצא מדברות, יוצא בין הימים, חולם, יוצא מבית הסורים. אומר הרב זל שם, גם בעולת ראייה, גם בעינייה, בנס מתגלה שגם הטבע הוא על פי השם. כל דבר הוא על פי השם. רק אתה לא רואה. כשיש נס אתה רואה. אבל זה בא ללמד על הכל. אבל הכל הוא נס. אדם הולך לשירותים, זה נס. אחרי תהיה לו עצירות וימות. אשר יצר את האדם בחוכמה, הוא ברא בו נקבים, נקבים, רבים, רבים, גלוי, רופא כל בשר הוא מפליא לעשות. רופא כל בשר. אדם היה חולה, חולה אנוש, בא לרופא, ריפא אותו, רופא כל בשר. אבל כל פעם שאדם הולך לשירותים, הוא מתרפא. לא,
נער לברך הגומל. כל פעם. היה רב שביזו אותו עד מוות. עשה סעודת הודיה. אמרו לו, נגיד שהייתי צריך למות וניצל ממוות, סעודת הודיה. אם השם שולח לי אלבונות, זה כדי להציל אותי, הייתי, היה מגיע לי למות. רק השם רחם עליי. ואז הוא המיר את זה באלבונות. אז ודאי צריך סעודת הודיה. אם מי שחולה ומתרפא, סעודת הודיה, מי שבכלל לא חלה, לומד ולא חלה, קל וחומר, סעודת הודיה. אז אדם, הרופא ריפא אותו, אבל כל פעם שולח לשירותים, הוא מתרפא. אחרת זה רעל בפנים, הרעלה. פלא, גם השתן צריך לצאת, אחרת אדם ימורעל. לא יודע איך קוראים כל המחלות האלה. אז הנס מגלה שגם הטבע יש השגחה אלוקית מופלאה. רק אדם לא שם לב כי הוא הולך לשירותים כל יום כמה פעמים. מתרגל שיש כבידה, הנה הכוס הזה פה עומד, אבל רחוק מכדור הארץ וחללית, אין כבידה. אתה שם כוס על השולחן, הוא לא עומד. אז מה נעשה? זה מדביקה. אתה שותה, זה לא נשפח. אז איך שותים? קש. אתה מסרסר שיניים, עושה פשוט, נשאר באוויר. אז מה עושים? סקית. זה פתרונות פשוטים. אין שם כבידה. אתה רגיל שיש כבידה, אז אתה לא מודה לשם כל פעם. ואם היה כבידה קלה מדי, אתה קופץ, בואי גרוע ראש על התקרה שעובר את הראש. ואם היה כבידה יותר, לא יכול להרים שולחן, להרים כיסא, ואתה, אני מחץ על הרצפה. בדיוק. אז מה, נברך כל יום על הכבידה? לא. אני מכין צדיק גבר. זה נס. למה הולך במדבר, הולך לאיבוד. תגיד, אתה יודע שאתה לא הולך במדבר. הכל מסודר, רחובות וזה. לא מדבר מטייל בנגד עם 400 פנימיות על הכביש הראשי. אז הנס מגלה לך. הניסים עצמם מעידים על כוונתם והכנתם מאז. אם כן, כאשר אנו רואים שכמו שיש ערך לפגישת הסיבות אלו ואלו, עד שיוצא מהם המבוקש הראוי לפי החפץ העליון. ברוך אתה אדוני בכל השם. ברוך השם, יש כבידה. בפה לא צריך כבידה, נכון. בוושת יש כאלה. זה נלחץ וזה מוריד את הכל. אז אתה יכול לאכול עם הראש למטה. לשתות עם הראש למטה. אז אתה רואה.
איך ריבון השולם מסדר כל הסיבות? כן, אנו רואים, מכאן הוא עובר לנושא של הדרש. כן, אנו רואים שהפגישות של הרעיונות של החושב ההוגה בדברי תורה, שמוציא דברים גדולים ונעלים שמועילים להרחיב חוכמה ודעת, מוסר וצדק בעולם, ודאי הפגישות הללו גם כן מכוונות הנה, כי לא תיפול תועלת חומרית מורכבת כי אם מוכנה מראש, וקל וחומר תועלת רוחנית שיאב לכמה יתרונות ברוח האדם, שהיא סיבה גדולה לכל הצלחות. כלומר, גם הדרשות, כפי שנראה בהמשך דרשה, לאחר השם הגדולה זה מעשה בראשית, בגבורה זה יציאת מצרים, בתפארת זה חמל ויהושע, בנצח מפלת השם בבל. כל הדרשות האלה הם הוכנו מראש. אז למה זה לא נאמר לפני כן? לא הגיע הזמן. עכשיו הגיע הזמן. למה עכשיו? האנשים האלה, בדור הזה, הם צריכים את הפירוש הזה ואת הדרש הזה. ובדור אחר, דרוש אחר. הדור הזה הוא דור לאומי. פעם היושב בציון מצב רוחני מאוד מאוד קשה. כולם, יש גם צדיקים, אבל יש הרבה מאוד רחוקי תורה. אבל יש נקודה אחת, עליונה, לאומית. עולים לארץ, גרים בארץ, הולכים לצבא. זה נקודת הכוח. ציצית, שבת, תפילין, גשרות, חלש. אז זה חזק. אז עכשיו אתה צריך לפרש כל התורה פירוש לאומי. בגלל שהם לאומיים אתה ממציא פירוש לאומי? לא. הפירוש הוא הוכן מראש. עכשיו הוא יוצא. פירוש לאומי של ציצית. ציצית, אומר רבי נורא בסודה, זה המדים שלנו. צריך מדים. אבל מדים, אני יודע מה, מה נלבש כולנו אותה חולצה, זה וזה, לא, לא. תלבש מה שאתה רוצה, רק חוטים. זה מדים. תפילין? תפילין אומר זה חירות. זה מדים, חירות. תפילין זה חירות. כתוב. מי שיש לו עבד, אין יחד לו תפילין, יצא לחירות. לחירות שלנו, מה זה להיות בן חורין? זה מה שכתוב. פירוש לאומי. פיות וזקן. אנשים דומים, יש סימפתיה. שני אנשים עם זקן, כל אחד תופס עם הסכן, מה שלומך, מה שלומך. זקן. זקן גדול, זקן קטן, זקן גדול, זקן גדול. פאות. פאות קטנות, פאות גדולות, פאות גולו גולו גולו, פאות איזה קצר, פאות. המראה החיצוני זה מחבר. זה פירוש לאומי של הפאות והזקן. וכן הלאה וכן הלאה. כי הדור הזה הוא לאומי. זה הנקודה החזקה אצלנו. יש יהודים בגלות, אנחנו יודעים, אבל סך הכל יש פה כבר 6-7 מיליון.
וכשהגיע הזמן שהפירוש עלו, אז אתה לא יכול לומר אם הפירוש הוא פירוש לאומי. בין 70 פירושים יש פירוש לאומי, למה הוא לא ניתן לפני כן? לא הגיע הזמן, אף אחד לא היה מבין. סינית, לפעמים הקדוש ברוך הוא מביא דברים לפני הזמן. מהר"ל, אף אחד לא הבין מה מהר"ל אומר, אף אחד לא למד מהר"ל, תלמידי המהר"ל לא למדו מהר"ל. חידושי אגדות למהר"ל זה אפילו לא נתפס הדפסה אחת. בנס מצאו בספרייה הבודלריאנית באוקספורד את הכתב יד של המהר"ל עצמו, כתב ידו עם המחיקות, והוציאו. אף אחד לא הבין מה הוא רוצה מהחיים. סינית. עכשיו אנחנו לומדים מהר"ל מהבוקר עד הערב. הגיע הזמן. אז למה מהר"ל נולד אז? הקדוש ברוך הוא החליט שיהיה מוכן. וכשהוא החליט, מצאו את הכתב יד בספרי הבודלריאנית באוקספורד. לפני זה לא מצאו. וכן כל דבר השם מגלגל סיבות מתי שצריך. פעם אמרתי, אנשים תקפו את הרמח"ל ללא רחם כל חייו. אמרו זה וזה, הוא דברים שארי ז"ל לא פירש, הוא פירש. אז רואים שהוא שקרן. שקרן הוא מתגאה, חושב שהוא יותר מן המהר"ל, מן הארי ז"ל. אז שאל אותו רבו הרב ישעיהו בסן, באמת קושיה. זה יגרות הרב אוכל. אומר הרב אוכל, ודאי לעומת הארי ז"ל אני אפס, אבל מזמן הארי ז"ל לא הגיע הזמן לדברים האלה. עכשיו הגיע הזמן, והיה, היום אין הארי ז"ל, היום יש אני, זה מה יש, אז אני כתוב. כל דבר בזמן. הדרשות, ההסברים, הדברים הרוחניים. היו יהודים בגרמניה, תרבות גרמנית, השם הביא את הרב שמשון רפאל הירש, הסביר את התורה פירוש גרמני. אז מה, לא נקרא את הפירוש? אפשר לקרוא את הפירוש. לא כל פירוש גרמני הוא לא, לא מתאים לנו. אפשר. גם מגרמניה יש כמה דברים שאפשר ללמוד. אז כמובן, מה שהרב הירש הוא לא ציוני וכו', זה אי אפשר ללמוד ממנו. אבל הרבה דברים אפשר ללמוד. זה פירוש על הירש, על התורה, מאוד מאוד מעניין. זה מסודר מראש. הדברים הגשמיים מסודרים מראש. והדברים הרוחניים. פעם חשבו שכדור הארץ הוא מרכז היקום והשמש מסביב. מה זה פעם? 2000 שנה חשבו כך, עד שבא גלילאו גלילאי, ולפניו קופרניקוס, וגם ניוטון. אז מה, 2000 שנה טעות?
אומר הרב והאיגרות, זה לא, זה ככה השם רצה. כי עבדו עבודה זרה לשמש. ואם השמש מסתובבת מסביב, זה מחליש הרבה את העבודה זרה. לא שהיא במרכז, אנחנו זה מסתובב. אני אומר, אני מסתובב מסביב לזה. פנס בודד. נוסף לך. אם היו אומרים שכדור הארץ מסתובב, מסביב לעצמו, במהירות עצומה, אנשים מפחדים לבנות בתים גבוהים. זה ייפול. אבל אתה רואה שזה לא נופל. ייפול. אנשים מפחדים לעוף. כדור הארץ מסתובב מהר מסביב לעצמו. 24,000 קילומטר, 40,000 קילומטר ב-24 שעות. כלומר, 40,000 חלקי 24, 1,800 קמ"ש. תאחז ברצפה שלא תעוף. אז אם הוא מסתובב מסביב לעצמו, 1,800 קילומטר קמ"ש, למה אני לא אף? כי האטמוספירה גם מסתובבת איתו. מעניין. יש כוח, זה כדור הארץ. וגם אתה נמצא, אז אתה לא אף. אמר אריסטו, כדור הארץ לא מסתובב. רוצים הוכחה. הנה, נפיל ישר. אם אתה נוסע באוטו, ואתה מפיל את העץ דרך החלון, הוא נופל באלכסון, נכון? והנה פה. נופל ישר. וכן. בא אחד, עלה על ראש התורן בספינה, הפיל משהו, ישר. גם כשאתה נוסע באוטו, בתוך האוטו, מפיל, ישר. ככה זה חוקי הפיזיקה. ולא שאתה באוטו, שוב את הקלוס וכל המי פלאץ' מפרסים. על כל פנים, אם כדור הארץ היו אומרים שהוא מסתובב, היו מפחדים, היו זוחלים על הרצפה כל הזמן. אחרת אני אעוף. וכשהגיע הזמן, התגלה, לא, לא, לא. השמש קבועה, כדור הארץ מסתובב. פעם היה חבר ברסלב. הוא בא לישיבה, הוא אומר, מה אתה חושב, מי מסתובב מסביב למי? אמרתי לו, מחלוקת. כשאתה לא רוצה להסתבך, תגיד מה. הוא אומר לי, ומה אתה חושב? יש איזה מחלוקת, אבל מה אתה חושב? אני יותר דעתי נוטה לפוסקים שכדור הארץ מסתובב. הוא אומר כי רבי נחמן אומר שכדור הארץ לא מסתובב. מזה יגורתי שהוא יגיד. אמרתי, זה לא משנה. למשל, אתה הולך מפה לפנימיה, מה זה משנה? אם הרחוב קבוע ואתה הולך, או אתה עומד במקום והרחוב וזה... לא, נכון. מה, אני אריב איתו, חסיד ברסלב, רבי נחמן, שאומר שם הדת האה וכדור הארץ כן, כן נייח.
תקופה מסוימת היה טוב לחשוב ככה, תקופה אחרת טוב לחשוב ככה. אז קודם טעו. לא. זה נקרא אמת זמנית. אמת זמנית. אמא, מאיפה יוצא התינוק? אין, לא, מה דואר? אמת זמנית, לא מה אתה רוצה. חסידה, חסידה. קנינו אותך בחנות תינוק. ולא תחזיר אותי, לא, לא, אתה היית הכי טוב מכל החנות. מה אתה אומר? שאין שובר החלפה. אין שובר החלפה. לא, יש שובר החלפה, אבל לא נחליף. אז כי אנו רואים שהפגישות של הרעיונות של החושב, כן, אנו רואים שהפגישות של הרעיונות והחושב והוגה בדברי תורה שמוציא דברים גדולים ונעלים שמועילים להרחיב חוכמה ודעת כל דור ודור כעניינו מוסר וסדק בעולם, ודאי הפגישות הללו גם כן מכוונות הנה. הקדוש ברוך הוא החליט מראש מתי יהיה רבי יהודה הנשיא ומתי יהיה רב אשי והרמב״ם והבעל שם טוב והגר"א, הכל תלכן מראש. כי לא תיפול תועלת חומרית מורכבת כי אם הוכנה מראש. דבר מורכב, סרלכים. נכנס באוטו, איזה נוסע. נס, לא זה, זה. עבדו על זה קשה. וקל וחומר לתועלת רוחנית. דברים רוחניים, רעיונות, מורכבים, הם צריכים הכנה מראש. אין לך מדינה, עכשיו יש לך מדינה. מה קדושת המדינה? בסדר, זה סוגיה עמוקה, זה ספר אורות שהיא אהב לכמה יתרונות ברוח האדם שהיא סיבה גדולה לכל הצלחותיו. אדם הוא הצלחה גופנית והצלחה רוחנית. הצלחה רוחנית היא אפילו יותר מכרעת. על כן, מתוך הניסים ואמונתם מאמינים בניסים. אמנם תמיד אפשר לומר זה לא נס, זה מקרה, זה מקרה. אמר את הפסוק הזה במקרה. ים סוף במקרה נפגע וזה, איזה רוח, איזה צונמי נתעורר. רבי שילה, אני אקרא תרך הדרוש כמו שהנס הוא הברקה עליונה ממרומים של השגחה אלוקית. גם הדרוש הוא כזה. שאנו בו מכירים את המקראות וכל המושגים השכליים שכבר נמסרו לנו מדברי חכמים וחידותם לסיבות טובות פוגשות בשכלים להוציא על ידם אור השכל ומוסר טוב לעולם, ונכון הדבר לימר הועיל ויתביד לי ניסה בהיקרא דרשין אנמי. כל הדרושים של החכמים וחידותם דברי מעמוקים זה סיבות אלוקיות, עליונות, טובות, לגדל את השכל שלנו ואת המוסר הטוב. זה אותו דבר, זה מקביל.
לכן הייתה הברקה עליונה לרבי שילה. כמו שהניסים הם שייכים לסדר הנהגה האלוקית להביא ברכה לעולם, גם הדרושים, גם הדרושים זה כך, הדרושים והפירושים השונים הם כבר מוכנים על ידי ריבונו של עולם להתגלות בזמנם ולהרחיב את הדעת ואת החוכמה ואת השכל הטוב ואת המוסר. תמיד דרושים, מתאימים, לפי הזמן, לפי המקום. יש גם דרושים ישנים שהם טובים. יש דרושים ישנים, הם במורה דבוכים. עמל להילחם נגד המותקלמין, אבל המותקלמין, מי זה מותקלמין, מי זה קטע מדברים, לא יודע מה הם מדברים, בוא נקרא מה הם מדברים, זה שטויות. אבל אז הייתה השפעה גדולה. ופה הוא דן עם אריסטו צודק, וזה אם אני ערבד לי אריסטו, מי זה, איזה ישיבה הוא למד. אז יש דברים, המורים נבוכים, שהם יותר מכוונים לדור אחר, יש שהם מכוונים לדור שלנו. גם מה שמכוון לדור אחר, אפשר לראות מה אנחנו מוצאים על זה לדור שלנו. דור, דור ודור שם. דור, דור וחכמה. דור, דור ודור שם. כל דור הקדוש ברוך הוא מביא את הדורשים. שמתאימים לדור, שאומרים דרושים שכבר הוכנו ממשה מסיני. הנה למשל רבן יוחנן בן זכאי, סוכה כף וב, הוא היה שקדן נורא, לא מצא אותו איש יושב דומם, אלא תמיד למה תורה, משנה, גמרא, רשימה ארוכה, הוויות אביי ורב. איך הוא ידע את הניתוחים של אביי ורבא? הרי אביי ורבא עוד לא נולדו. ואתה חושב שמה שאביי ורבא אמרו, זה לא היה גנוז בראש של רוחנן זכאי? אז למה הוא לא אמר? עוד לא הגיע הזמן. אבל כל הניתוחים האלה של אביי ורבא, הוא ידע. ואתה חושב שאביי ורבא לא ידעו אין היה? זה באמת. אז למה הם לא אמרו? ומעשה ברבי שמלקי מניקולסבורג, שהיה גאון גדול. זה החסיד היחיד שהגאון מבינה הסכים לפגש איתו. שהגיע ללובלין, חיבדו אותו לומר דבר תורה בבית הכנסת, שזה נודע לרב שם, רבי עזריאל מלובלין, המכונה ראש הברזל. אמר, למה אתם מזמינים אמרס לדבר? כי הוא חסיד, אז הוא אמר. אמרו, כבר לא נעים, הזמנו אותו. אז הרב יבוא לשיעור, ואם הוא אומר דברים לא נכונים, הרב יתקן. טוב. יושב בשיעור, רואה רבי שמלקי מניקולסבורג את ראש הברזל, הוא כמעט התעלף, אבל הוא נמר את הדרוש. ראש הברזל הקשיב ולא העיר דבר. אחר כך הוא בא לאכסניה שלו,
ומה מה שכבודו אמר? מיניין לו? אמר הרב ישמעאל קוזבו, אני רואה שאני לא יכול להכחיד מכבודו דבר. כשראיתי אותו, הבנתי שזה יומי האחרון. שכבודו יהרוס כל מה שיש, אני אגיד. לכן התפללתי לשם, עשה לי נס. שכחתי, הוא לימד סוגיה, יוש לא ידע, וזה. הביא 50 קושות נגד אביי ו-50 תירוצים. אמרתי, הקדוש ברוך הוא, עשה לי נס, לא בשבילי, מי אני ידל, אבל בשביל כבוד אבא שלי. טוב, אמר, ואז הגיעו אליי אביי ורבא, ולחשו לי באוזן, 50 קושות ו-50 תירוצים. אמר לו ראש הברסל, ככה לא לומדים תורה, שהבאי ורבא לא חשים באוזן, שוברים את הראש, פלק, תרק את הדלת ולך. הוא מעשה בשני בעלי בתים. דין תורה. אמרו, ממילא אנחנו מגיעים לעיר. ניכנס לגאון רבי משולם איגרא. באו אליו, אמר, מורכב. שבוע הבא, כשתבואו לשוק, אתן לכם שולם. חזרו לכפר הקטן שלהם, אמרו, בעצם למה להטריח רבי משולם איגרא? יש לנו פה רב. רב קטן, היישוב, רב כיס, נשאל אותו. שאלו את הרב, הרב אמר, רק רגע. נכנס לחדר האחורי, יצא, אמר את התשובה, על המקום. טוב, שבוע הבא אמרו, בוא נשאל בכל זאת רבי משולם איגרא, הגאון. שאלו אותו, הוא אמר אותה תשובה. הסתכלו אחד בשני, כמו איזה פסלים מפורצלן. זה הרב הגדול, ורק שבוע בולה. אמר משולם איגרא, מה קרה? סיפרו. אמר, אם כן, הרב שלכם, הוא גאון נסתר, דפק בדלת. אמר, כבודו נשאל זה, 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 ואמר זה. אני לא יכול להסתיר מכבודו. אלה בעלי בתים. הם לא מבינים שיש שאלות מסובכות, שצריך לחשוב, ושאלות... נכנסתי לחדר האחורי, ובכיתי. אמרתי, הקדוש ברוך הוא עזור לי. נשענתי על ארון הספרים, והיה ספר, במקום להיות בפנים, הוא שכב. נכנס לי לגב, משכתי אותו, פתחתי, בדיוק תשובה. אמר בשביל איגרא, ככה לא לומדים תורה. שבוכים, ונפתח ספר, שוברים את הראש. כל פנים למדנו, שאביי ורבא, הם כבר ידעו מראש מה שהוא יגיד. אז למה הם לא אמרו? אז אתה רוצה ש"ס יותר גדול? גם ככה אתה מתוסכל, שבקושי אתה מתקדם, אז אתה רוצה. טוב, עד כאן.